בכיתה שם, זה הולך להיות סדנת יצירה קבועה של, של מחזורים. אנחנו עושים את החומרים ויש שם, יש גם קיטים מוכנים שאנחנו מכינים, כל מיני תקנים לאכל הציפורים וכל מיני דברים כאלה שהילדים יכולים לעשות, או לקחת הביתה ולעשות. עד עכשיו לא נכנס פה חומר ריסוס. לא נכנס חומר ריסוס, מדהים, כל הכבוד. אנחנו עובדים רק עם גופרית ואנחנו נלחמים קשות בכל העבודה הזאת. המון כסף מושקע פה בהדברה ביולוגית. אנחנו לא, אתה יודע, מדבקה סתם כזאת של הדברה ביולוגית פה רצת כמויות מטורפות של כסף בתגבורים ועוד ועוד. כל מקום שיש לנו בעיה אנחנו נכנסים עוד יותר חזק בביולוגיה, והמון עבודה ידנית, המון הורדת עלים, ואם אתה מוריד טוב את העלים אתה מונע מחלות. וואלה. אז כל הזמן אנחנו עוברים פה ומורידים עלים. אתה רואה את השטח הזה, בתחילת השבוע נגמר סבב של הורדת עלים, וכבר עוד מעט אנחנו צריכים להתחיל עוד פעם. מדהים, כל הכבוד לכם, זה כל כך נקי ומושקע ומסודר.